ויש כאן המון לאגים. אוקיי. אבל כל כך לאגי, אין מושג. בואו נראה, בואו נבנה, והיום נבנה בית. ניקח את הבית הכי יפה שאפשר. פשוט נתחיל לבנות, אתם יודעים. אתם באים ככה. אתם עושים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. תשע, 10, 11, ובאם. יפה, זה הבית שלנו חברים. אפשר למחוא כפיים, ואפשר גם לא למחוא כפיים. אוקיי, רגע. אפשר לעשות את הטאצ'ים האחרונים, באם. זה הבית שלנו חברים. תגידו שזה לא יפה. ראיתם? יאללה. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תכתבו בתגובות. יאללה, ביי. עורך, תוציא את זה מהסרטון.